If you can't beat them, join them. אם אתה לא יכול להביס אותם, תצטרף אליהם. גרסת כוח האדם. היה אצלי מסעדן מאוד מפורסם בשם ברנרדו בלחוביץ', יש לו לא מעט מסעדות, אחד מהם זה גן סיפור, סילו ועוד הרבה מאוד מסעדות, והוא התארח אצלי בפודקאסט, ושאלתי אותו את השאלה, ברנרדו, איך אתה מתמודד עם בעיית כוח האדם? הרי אנחנו יודעים שיש בעיית כוח אדם מאוד גדולה בכלל, בענף המסעדנות בפרט, ואיך התמודדת איתה אחרי הקורונה? הרי אחרי הקורונה בכלל אף אחד לא רצה לעבוד, מסעדות לא יוכלו לפתוח כי לא היה להם כוח אדם. ומה שהוא אמר לי, אומר, תראה, אני יודע שכל בחור צעיר, החלום שלו זה לטוס לדרום אמריקה. ובוא נגיד שיש אנשים שכבר אמרו מה שנקרא, כך מענק התמדה, או בוא תישאר הרבה זמן. ואני הבנתי שהזמן הממוצע שבן אדם נשאר הוא ממש חודשים בודדים. כל מה שעשיתי זה שיניתי את המשחק. קודם כל אמרתי להם, אני אקנה לכם את הכרטיס לדרום אמריקה. והדבר השני שעשיתי זה אמרתי להם שכל מה שהם צריכים לעשות זה לעבוד 8 חודשים. שאלתי אותו, ברנרדו, למה 8 חודשים? הרי בדרך כלל זה מינימום שנה או שנתיים. הוא אומר, תראה אלעד, קודם כל כולם נותנים שנה, אני חייב לעשות משהו שיהיה יותר תחרותי. דבר נוסף, לבחור צעיר שרק השתחרר עכשיו מהצבא, שנה נשמע הרבה מאוד זמן. הוא רוצה להספיק לעשות את זה ואולי להתחיל ללמוד גם שנה הבאה. אני מוכן לעשות את זה בשביל להתחרות בשוק שלי ולהשיג את העובדים הטובים. הרבה פעמים נשארים גם יותר מ8 חודשים, אבל אני קונה להם את הכרטיס טיסה לדרום אמריקה, או במינימום נותן להם את הכסף, וכל מה שהם צריכים להגיע זה ל8 חודשים. מה שקרה זה פשוט דבר מדהים. במקום שלא יהיה לו עובדים, לא רק שהוא מצא עובדים, עובד אחד התחיל להביא את העובד האחר, וככה הוא התמלא והצליח לפתוח את המסעדות שלו. אז כמה עולה כבר כרטיס לדרום אמריקה? בוא נצא מנקודת הנחה שעולה לצורך העניין 3,000 שקלים. אם תיקחו את אותם 3,000 שקלים ותחלקו את זה לשמונה חודשים, זה עולה כמה מאות שקלים תוספת במשכורת לאותו עובד. אני בטוח שבתמורה לזה הוא היה צריך לעבוד בטח נפח מסוים, וסך הכל בסוף אתה מוסיף לו עוד כמה שקלים לשעה. כמה פעמים אמרתם לעצמכם, הלוואי והייתי מוצא עובד טוב, הייתי מוכן לשלם לו יותר. אז תחשבו שאם אתה מפרסם ומגיעים אליך כל כך הרבה אנשים, מה שבטוח זה שאתה יכול לבחור מהם את הטובים ביותר, שלהם כן יכלת לשלם יותר. אז בפעם הבאה שאתם מקטרים שאין לכם עובדים, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לחשוב מה יניע את אותם אנשים לעבוד אצלכם, מה הזמן הממוצע שהם יישארו, שאתם רוצים שהם יישארו, ולהבין כל הזמן מה המתחרים מציעים, כי בסופו של דבר אתם לא מתחרים בלהשיג עובדים, אתם מתחרים באנשים האחרים שלוקחים לכם את העובדים. וכשתדעו איך לאזן בין השניים, תמיד תמצאו את העובדים ואף פעם לא תהיה לכם בעיית כוח אדם. מקווה שאהבתם, אתם רוצים לשמוע את הפודקאסט המלא, חפשו להקשיב למצליחנים עם אלעד אדר וברנרדו בלחוביץ', תוכלו לשמוע את הפודקאסט המלא, שם ברנרדו מפרט המון המון טריקים ושיטות איך הוא פיצח את הנושא. יאללה חברים, אנחנו נתראה בשיעור של מחר, שיהיה יום נפלא. ביי ביי.